בוקר טוב, ישראל. אם מישהו חושב שהרפורמה במערכת המשפט היא כרגע האתגר המרכזי של ישראל, ושהיא שווה את הדבר הזה שכולנו עוברים כרגע, חוששני שעליי לחלוק עליו. האירוע הזה, הלאומי, המטורלל, שכולנו חווים כרגע, מוכרח להיעצר, ועכשיו ממש. השאלה אינה מי אשם ומי צודק, אלא מה יהיה על ישראל. הקפאת החקיקה כרגע, בעיניי לפחות, איננה פרס למחאה, כי אם בכלל חבל הצלה לממשלה הזאת וגם למדינה שלנו כולה. נכשלנו בענק, אנחנו, במחנה הימין, בניהול האירוע. טעינו לכל אורכו ממש, בניהול, בהובלה, בדברור, בתיווך של המסר, וגם בניהול הטקטי של האירוע הזה, פוליטית ומול הציבור. וכעת, הנזק ההיקפי שנגרם, גדול מדי ומסוכן בהגזמה היסטורית לכל מדינת ישראל. אסור להתאהב בטעויות, וטעינו בדרך שבה הובלנו את הרפורמה, גם אם צדקנו במהות שלה, בעיקרון שלה ובנחיצות שלה. אסור להתאהב בטעויות, בטח לא כאשר המחיר שלהן כה כבד וכה חד משמעי. בעיניי, פיטורי גלנט היו טעות, אפילו טעות קשה, בוודאי בעיתוי, בהזה ובאופן שבו הם נעשו. עצירת החקיקה היא בעיניי הכרח, ממש היום אין מה לעשות. הגענו לנקודה בה הנזק והסכנה גדולים וגרועים פי כמה מהתועלת וגם מהעיקרון. עלינו להסתכל על התמונה הגדולה, עלינו להסתכל על 4.5 השנים הקרובות, על ממשלת הימין, על האתגרים הלאומיים, הכלכליים, החברתיים, הביטחוניים שעומדים בפתח, ולשאול את עצמנו כיצד אנחנו מייצבים את הממשלה, מייצבים את המדינה, ונותנים לממשלה הזאת אופק של 4.5 שנות פעילות, כי האירוע הפוליטי המתגלגל והאירוע הלאומי המתגלגל הוא האירוע שעלול לבשר לא רק את סופה של הממשלה, כי אולי אפילו דברים גרועים מכך. בלב כבד אני אומר את הדברים האלה, כי תמכתי ברפורמה הזאת לכל אורכה. אני עדיין מאמין שהיא נחוצה, אני עדיין מאמין שהצורך בשינוי מערכת המשפט הוא צו השעה במדינת ישראל, ובאופן אירוני, הדברים שאנו רואים היום ברחובות ובחודשים האחרונים ברחובות, הם בכלל ההוכחה לנחיצות הרפורמה. ועדיין, כרגע מדינת ישראל נמצאת בעיניי בנקודת שבר ומשבר מסוכנת מאוד, ועלינו לעצור, לעשות חישוב מסלול מחדש ולהגיע אל הרפורמה הזאת כאשר אנחנו מאורגנים יותר, מתוכננים יותר, ערוכים יותר ומנוהלים הרבה הרבה יותר טוב. אם יש עת שבה נכון להשתמש במשפט, במשפט שלמה, זו העת, וזו העת להכריע. האם אנחנו חוצים את התינוק עבור הצדק שלנו, האם אנחנו חוצים את המדינה עבור העיקרון ועבור הצדק, או האם אנחנו נאלצים בלב כבד להגיד פוס, אנחנו עוצרים, אנחנו מנסים לבדוק אם יש קולות בצד השני שאפשר להידבר איתם, ואם יש דרך לייצר יציבות במדינה הזאת, כי לא נוכל לעמוד בעוד שבועות כאלה ובעוד חודשים כאלה, לא, בטח לא כשהאתגרים הביטחוניים והחברתיים והכלכליים כל כך גדולים. אז בלב כבד אני אומר, עלינו לעצור את החקיקה באופן מיידי. אני קורא לעשות זאת, אני קורא למר נתניהו לעשות זאת הבוקר, לקרוא לעצירת החקיקה, לשבת להידברות עם נציגי כל הצדדים ולנסות לייצר הסכמה לאומית רחבה, לא רק בעניין הרפורמה, אלא בעניין החזרת היציבות והשפיות לרחובות ישראל. באשר אלינו במחנה הימין, אנחנו נצטרך להתכנס, להפסיק את הלקחים ולהפיק את הלקחים ולהסיק את המסקנות מהחודשים הללו, מהדרך שבה התנהלנו גם כממשלה, גם כמחנה, גם באופן התקשורתי כמובן, ולשאול את עצמנו כיצד אנחנו משרתים את התמונה הגדולה ואת האינטרס הלאומי הרחב ביותר של ישראל, וגם את האינטרס הפנימי שלנו במחנה. אני יודע שהצירה של הרפורמה עשויה להתאפס ככניעה לאלימות, לקולות ולכוחות גדולים ואנרכיסטים שפעלו פה במדינה ופעלו ביודעין לערער את היציבות שלה, אבל הם הצליחו. זו האמת, הם הצליחו לערער את היציבות במדינה הזאת והצליחו לסכן פה מערכות שלנו, ועלינו לשמור כרגע על המדינה מכל משמר, כי בסופו של דבר יש לנו ארץ אחת ומדינה אחת, ואסור לנו בשום פנים ואופן לשפוך אותה עם המים, גם עם העיקרון וגם עם הצדק נמצא בצד שלנו.
אז ביום הזה אני אומר בוקר טוב ישראל, ומבקש ממך ראש הממשלה לעצור את החקיקה ולעשות חישוב מסלול מחדש. בוקר טוב.